שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. מה שלומך? מדבר עמיחי בן דוד, חבר מזכירות תנועת נחלה, גרעין התיישבות ביהודה. דיברנו פעם, לא? לא, דיברת עם חבר אחר שהוא גם כן חבר בפעילות. אוקיי. תזכיר לנו קודם כל, שנייה רגע, לפני שתתחיל. תזכיר לנו מה הפעילות שלכם בעצם? תנועת נחלה זו תנועה שפועלת במטרה ליישב את כל מרחבי ארץ ישראל, לדגש כרגע על יהודה ושומרון. יש חברה כזו שהיא חברה קבלנית שנקראת נחלה, אם אני לא טועה, זה אתם או שזה לא קשור לכם? לא, נחלה. כי שם זה למטרות רווח. מיסודו של הרב, נכון. זה נחלה תנועה להתיישבות, מיסודו של הרב לוינגר זצ"ל, דניאלה וייץ, תיבדל לחיים ארוכים. תנועה שפועלת מעל עשור. במטרה להגדיל את הנושא הזה של התיישבות ביהודה ושומרון ובכל ארץ ישראל בכלל. אז מה רצית להגיד? גם מבחינה חינוכית וגם מבחינה מעשית. מה רצית לומר לנו, מיכאל? אני ראיתי ממש לפני דקות כתבה שמועצת יש"ע הוציאה שהיא סרטטה מפה חדשה של תוכנית טראמפ. ואני רציתי לומר שאנחנו מתנגדים לדבר הזה בתוקף. הדבר הזה זה פשוט בושה שחלקים מתוך ההנהגה של ההתיישבות מושכים באף את ההנהגה האידיאולוגית ומכניסים אותה לפרגמטיה, רק פרגמטיקה שמתנערת לחלוטין מכל החזון ומכל האידיאלים ומכל הסיבות שהגענו לפה. ועומדים לפני הדברים של בני קצובר ולקים העצמי ודניאלה וייס, מזקני התיישבות שעלו לפה, ואומר לך אליקים העצמי, אדם בעזרת השם יאריך ימים, מתקרב לגיל 100, היה פה וראה את הכל, ואומר אנשים שכחו שהיישובים באו לשרת את השטח, באו לשרת את ההתיישבות כולה, את הארץ שלנו, ולא הארץ באה לשרת היישובים. ושוכחים שהנושא הזה של להגיד סרטוט של מפות וזה כמו להגיד סרטוט של חתיכה של חזיר, כמה אנחנו מוכנים לאכול וכמה לא. וזה לא אני אומר, זה אומרים אנשים שהם מזקני ההתיישבות, ולצערנו באים אנשים שהם פרגמטיים והם לא רואים את זה, רואים רק את מולם יש איזושהי סוכריה שנקראת ריבונות, שהכתירו לנו שזה הדבר הזה יעזור לנו עכשיו כל כך, זה יהיה דרמטי, ובשביל זה הם מוכנים לעשות סחר מכר בארץ ישראל, ואני אומר להם, עשירו אתכם מארץ ישראל, ואם אין לכם את העוז ואת האומץ לבוא ולומר תוכנית טראמפ כולה לפח כמו שהיא, אז תשבו בצד. אוקיי, אתה מדבר מדם לבך, אני מבין. אבל תקשיב, יש כאן איזושהי תוכנית שהיא חורה למספר אנשים וארגונים. אני מאוד מאוד מתלבט עם בכלל להאשים מישהו מהימין אתה יודע ההתיישבותי יותר, למה הם לא מרימים את זה לגמרי, אתה יודע, בשלילה מתוך הכנסת, כן, אני לא מדבר על אלה מבחוץ, על המנהיגים מבחוץ ששוללים את כל העניין הזה. אני בכלל חושב שכל התוכנית הזו היא שום תוכנית סיפוח, היא תוכנית של ויתור על שטחים, ככה אני רואה את זה. אומרים לנו את זה, מציירים את זה פשוט כסיפוח. גם זה כתוב במפורש בתוכנית, וזה שרים אומרים לנו את זה, וזה ראשי מועצות שלא לציטוט אומרים לנו את זה. ואני אומר, הבושה, זה שאין בושה להסקני שטח מסוימים לבוא על אף שזה ידוע, ועל אף שכל התוכנית היא תוכנית למדינה הפלסטינית, לשתף עם זה פעולה במוצער ולהיות גאים בזה שאולי הם הצליחו להוסיף אחוז לשטח, זה בושה וחרפה, וצריך להתנגד לזה בכל תוקף. ומה אתם עושים כדי להתנגד לזה מלבד לעלות לשידור? אנחנו קיימנו בשבוע שעבר כינוס שהשתתפו בו כמה מאות פעילים, 150-200 פעילים, פעילי שטח, ובשלב הבא אנחנו מקיימים בעזרת השם בעוד שבועיים מקיימים עצרת, עצרת המונים בשטח במעלות חלחול, שטח שלפי התוכנית הנועלת הזאת רוצים למסור אותו. אנחנו בשטח הזה אנחנו נקיים עצרת המונים שמתנגד לתוכנית טראמפ ואומר תוכנית טראמפ לפח האשפה של ההיסטוריה,
ובעזרת השם נתקדם. אני גם, כמו שאמרתי, אני גם חבר בגרעין של משפחות, עשרות משפחות, קרוב ל-50 משפחות, שרוצים להקים יישוב חדש, דבר שהתוכנית הזאת לא מעלה על דעתה, שאנשים יבואו ורוצים מה שטבעי, טבעי, אמא יולדת ילדים, ארץ מצמיחה יישובים וערים. זה, זה, כן. זה, זה הבסיסי של המשך קיום, חיים והתפתחות. כן, לא משנה, אתה אומר ימין, שמאל וכאלה. כן, זה העבודה עשתה, זה הליכוד עשה, זה הדבר הכי בסיסי. שמענו אותך. ואנחנו רוצים גם. אני מאוד בעד. אני זכיתי, ההורים שלי הקימו יישובים.